עכשיו אנחנו איתך, קווי שפרן, שלום לך. שלום, שלום אורי. אנחנו נדבר עכשיו על סודות הקריזמה של אובמה, זאת שניצחה אפילו את הכישלון הכלכלי שלו. נכון, כי בסוף בוחרים על פי הרגש בארצות הברית, וצריך להבין איך אובמה הוא כזה סיפור הצלחה, איך הוא הנואם אולי הגדול ביותר בכל הזמנים. כשהוא ככה פישל בדיבייט הראשון, אמרו שהוא נואם טוב רק שיש לו טלפרומטר, אבל מתברר שזה לא לגמרי נכון. אז הנה, עכשיו עם הטלפרומטר אנחנו נראה איך הוא כזה סיפור הצלחה, ואני רוצה קודם לתת את הסוד הראשון של אובמה לסיפור ההצלחה הזה. הוא מוצלח מאוד בלספר סיפור. הוא פשוט יודע לפרוט על הנימים הכי עמוקים של העם האמריקני עם סיפור אישי. הוא עשה את זה עם הסיפור האישי שלו. בפעם שעברה, בניצחון שעבר, הוא עשה את זה עם סיפור של זקנה שהוא מכיר, והיום הוא עושה זאת עם ילדה קטנה. גם אצלנו מישהו השתמש בזקנה במסדרון. אין מה להשוות. אז בוא תראי איך זה עובד מדהים. שימי לב לסיפור האישי, המשתלב עם הסיפור של אובמה והסיפור של כל ארצות הברית, ותראי איך האנשים בוכים. And I saw it just the other day in Menor, Ohio, where a father told the story of his 8-year-old daughter whose long battle with leukemia nearly cost their family everything. Had it not been for healthcare reform passing just a few months before the insurance company was about to stop paying for her care, I had an opportunity to not just talk to the father, but meet this incredible daughter of his. And when he spoke to the crowd, listening to that father's story, every parent in that room had tears in their eyes. Because we knew that little girl could be our own. And I know that every American wants her future to be just as bright. That's who we are. That's the country I'm so proud to lead as your president. וכך מהילדה חולת הסרטן שמרגשת את כולם, אנחנו מגיעים לנשיא אובמה, האבא של האומה. הוא חוזר על המשפחה האמריקנית. הסנטימנט הזה הוא באמת עובד כנראה. הרגש מנצח. טוב, זה גם נופל על אוזניים של קהל שהוא בדרך כלל קצת יותר נאיבי ופחות ציני מהקהל הישראלי. זה בארץ אנחנו היינו קוראים במרכאות או לא במרכאות, ואנחנו התקשורת אוהבים סיפורים, הסיפור עובד על הרגש ומי שיודע לספר אותו, ואובמה הוא מספר סיפורים נפלא. שמעתי את האינטונציה. עם פרומטר או בלי פרומטר, זה לא משנה. נכון, אבל אתה רואה איך הוא עושה את הפאוזות בשביל ליצור את האפקט. אז הוא מאוד מוזיקאי אובמה, אנחנו יודעים כמה הוא אוהב מוזיקה, איך המוזיקאים אוהבים אותו. כותב הנאומים שלו, ג'ון פברו, הוא בכלל מלחין ופסנתרן. והוא עולה, כולנו יודעים לבמה כמו כוכב רוק, לא סתם אומרים את זה, והוא מתנהג כמו כוכב רוק. בוא נראה את זה, הנה הוא עולה, מנופף לאנשים, תמיד אגב יש לו קטע לזהות מישהו, תראה עכשיו איך הוא יזהה מישהו בקהל, נותן את חיוך $1,000,000 שלו, ואז הנה אתה חברי היקר. בטח, 10,000 איש, והוא רואה את ההוא שם. מאפנט את כולם, בין הטלפרומטרים, עכשיו אני רוצה להסביר איך זה מוזיקה. טלפרומטר ימין 3 מילים, טלפרומטר שמאל 3 מילים, ויש את הקצב. זה התנועה הידועה של אובמה, המחשב זיהה את התנועות הידועות של אובמה. התנועה אחת זה מה שראינו עם האגרוף, התנועה הנה זו, התנועה השנייה זה שהוא עושה ככה, והתנועה השלישית מיד תראי אותה כך. ויש כאן קצב ומוזיקה. ראינו קודם איפה את הסיפור של אובמה עם הפאוזות. דקה אחר כך בנאום, נאום הניצחון לפני שעות אחדות, תראי לאיזה קצב הוא מגיע, תראי איך המוזיקה מגיעה כבר לאקסטזה. הנה הקטע שאובמה כבר בשיאו, מהילדה חולת הסרטן אל האבות המייסדים של ארצות הברית. I believe we can keep the promise of our founding. The idea that if you're willing to work hard, it doesn't matter who you are, or where you come from, or what you look like, or where you love. It doesn't matter whether you're black or white, or Hispanic, or Asian, or Native American, or young or old, or rich or poor, able, disabled, gay or straight. You can make it here in America if you're willing to try. סוד הקריזמה האמיתי של אובמה לדעתי נעוץ בקול שלו. תשמע, באמת אפשר להלחין את זה. לגמרי, כותב הנאומים הוא מלחין, כן. הוא עושה זאת כמו מלחין. ראית את הנקודה האדומה ששמנו להבליט את הקצב, את הפאוזות שפתאום מתקצרות, הוא מדבר מהר, סוחף את כל הקהל. סיפור ההצלחה שלו
הוא יודע לספר אותו גם כמוזיקה. זו בעצם יצירה מוזיקלית, ולכן הנאום שהוא נתן היום ייכנס לדברי הימים בזכות האיך ובזכות הסיפור. I have a dream. כן, אבל גם הזכרת את ההליכה, גם היא חלק מהקצב הפנימי הזה של אובמה, שנותן ככה נופך לדמות שלו. נכון, זה לא כמו בארץ שעולים לבמה בצורה מדכדכת, רואים את שמעון מאחור, וזה כאן בנו פריים, ואובמה, אתה יודע, תמיד הוא עולה לבמה בצעד נמרץ, כמעט רץ, גם רומני למד את זה, וגם הוא יוצא, הרושם הראשוני מוצלח, אבל גם הרושם האחרון הוא תמיד משאיר רושם מאוד חזק. עד כדי כך זה חזק, שזו כבר פרודיה בארצות הברית, איך אובמה הולך. אני רוצה להראות לך קטע, איך אובמה מסיים נאום והולך בבית הלבן, ואחר כך את הפרודיה עליו. בואי נראה את זה. May God bless the United States of America. Every day I'm hustling, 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 every day I'm United States of America. וזו כבר הפרודיה כמובן, על היכולת שלו לעשות סלטות, ללכת, להרשים את כל האומה. בעצם צריך לדעת איך להיכנס לחדר, והוא עושה זאת מדהים, וצריך לדעת איך לצאת מהחדר, גם את זה הוא עושה. הוא עשה זאת על הבמה עכשיו בשיקגו, וזה חלק מסודות הכריזמה שלו. ולכן הוא יכול להרשות לעצמו לחייך מאוזן לאוזן, לא? אובמה, וזה כאן לא בדיחה, וזה נושא מאוד רציני, יש לו חיוך מנצח. לא מעט אנשים אומרים הבוקר שמה שהביא לאובמה את הניצחון זה החיוך שלו, ואני רוצה שתראי, זה מהוושינגטון פוסט, ממחקר שמראה כאן חיוכים של אובמה מול רומני. רק באמריקה יש כאלה מחקרים, אבל בסדר. אבל שימי לב לנקודה, כאן החיוך של אובמה מזויף. תראי, כאן הוא מגיע למישל, הוא לא מחייך, אבל בוא נראה עוד פעם את העלייה הזאת. מתי הוא מחייך? שימי לב כשהוא רואה את הקהל. הוא עכשיו מסתכל על מישל, הוא כבר לא מחייך, כי בעצם זו הצגה. אבל ההצגה הזאת שלו, תראי איזה חיוך נפלא יש לו לעומת רומני, תראי איך מאוזן לאוזן. הכל מזויף, החיוך של רומני קפוא, רובוטי, מכני, ואנשים שבוחרים מהרגש בארצות הברית לא יכולים לקנות את זה. הנה אנקדוטה, שאלו רופאי שיניים, למי יש חיוך יותר טוב, למי יש חיוך מנצח ומי יהיה הנשיא. מה, כאילו בדקו את הסתימות? הראו להם, התשובה לא להאמין. הרופאים אמרו לרומני, הרופאים הלבנים, הנשים אמרו לאובמה. כל רופאות השיניים אהבו את החיוך של אובמה, ומי שאהב את החיוך... אני חושב שאם היו שואלים אותם על התספורת, הם היו עונים את אותו דבר. אם היו שואלים אותם על גוון האור, או על תנועות הידיים, או על הגוון קול, הם היו נותנים את אותה תשובה. אבל זה מחזיר אותנו לעניין שהמדיום היום הוא מדיום טלוויזיוני, ולכן הרגש ולא הלוגיקה הם המנצחים כאן, ואובמה השתמש בזה נפלא. וזה גם כשיודעים שמדובר פה במשחק. זה מה שיפה. זה נכון, זה מצליח לגעת בנו. אני התרגשתי למרות שאני כבר מכיר את הטכניקות של שפת הגוף והכריזמה של אובמה. אני נהניתי להיות ער בלילה בשביל המופע המוזיקלי והסיפורים האלה, ועוד 4 שנים איתו אני קונה. קנית. קווה שפרן, תודה רבה לך.